בוקר טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, בוקר טוב, גדי נס כאן לצידי. מה שלומך? בוקר טוב, בועז. אז בוקר טוב, תשמע, אנחנו אולי נתחיל עם מה שקורה בארצות הברית. תשמע, זה טירוף מוחלט שם, וצריך לקחת את זה לכמה וכמה, אולי לשני... אתה יודע מה, יש שני צדדים למטבע, אבל אין ספק שלפרוץ לגבעת הקפיטול זה טירוף מוחלט. אין ספק שיש גם דרמה גדולה בארצות הברית מהבחינה הזאת שתומכי טראמפ בטוחים. אגב, גם אני בטוח שגנבו שם בחירות וראינו לא מעט סרטונים וזיופים וכל מיני טענות, אבל צריך לומר שבית המשפט לא קיבל את העתירות האלה אחת אחר השנייה, וכבר היה ברור מזמן שטראמפ לא יהיה נשיא, ואז היה הנושא של הסנאט, אם יהיה רוב או לא יהיה רוב, האם ביידן יהיה ברווז צולע או לא, אבל זה הגיע למקום לא טוב אתמול. אבל עכשיו לביידן יש גם רוב בסנאט, כי סגניתו מקבלת למעשה, יש 50-50, אבל יש את, אתה יודע, את זכות ההכרעה, ויש לו עכשיו את הרוב. שמע, זה נראה מפחיד אתמול, בוא, איך שלא נסתכל, זה נראה לקוח מעולם אחר, זה לא נראה ארצות הברית, זה נראה משהו באמת יוצא דופן. אני מודה שנדמתי כשראיתי את זה, אבל שמע, דונלד טראמפ זה דונלד טראמפ. אני חושב דרך אגב שהתגובה שלו הוא עשה טעות, כי אם הוא רוצה להתמודד בעוד 4 שנים, קטונתי כן לתת לארצות הברית, אבל אתה יודע, בעוד 3 שנים שיתחילו, תתחיל מערכת הבחירות בארצות הברית, ואם הוא ירצה לרוץ שוב, יזכירו לו את, את מה שאנחנו רואים כאן. תראה, קודם כל אני חושב שאולי דווקא טראמפ עצמו, בדבר הזה ובזה שהוא אומר אנחנו לעולם לא נודה בהפסד הזה, דווקא בגלל שהוא רוצה להתמודד, והוא רוצה את הטייטל הזה איתו עד לבחירות הבאות, להגיד, גנבו, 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 בואו נחזיר את הגניבה, גם זה יכול להיות. אני בטוח ומשוכנע שטראמפ לא רצה לראות את הפריצה לתוך הקפיטול, את כל מה שקרה שם, ובטח את המפגינה שמתה אתמול נפגעה שם. ארבעה מפגינים נהרגו אתמול. כן, נהרגו, אבל זה התחיל קודם כל עם הראשונה, אז טראמפ יצא כבר בקריאה. עוד לפני היתר, אז אני אומר כאילו, בוודאי שטראמפ, אני מניח, לא שלח אף אחד, אתה יודע, לעשות הפיכה. אבל זה התומכים שאתה יודע, מצד אחד מאוד מאוד אוהבים את דונלד טראמפ, אין ספק בכלל, יש אהבה גדולה מאוד לנשיא הזה, ומצד שני, כאלה שעשו את ההתפרעות הזאת, אני חייב לומר לך, תשמע, אני הייתי בבית הלבן הרי, עד לא מזמן, הסכמי אברהם, אתה יודע, היינו אפילו בחדר הסגלגל, אנחנו מכירים את הכל, אני חייב לומר לך שלהתקרב למקומות האלה, ולא עכשיו, אז עוד לפני הבחירות, זה בלתי אפשרי, אתה יודע, הכל שמור ומסוגר, וזה נראה לי כמו הפעם מחדל הבטחה אחד גדול. אני מקווה שאצלנו זה לא יכול לקרות, בוא, אצלנו זה לא יקרה, אני מאוד מקווה, אבל אין ספק שזה מחדל הבטחה, שאתה מסתכל ואתה רואה את מה שקרה שם אתמול, שהם נכנסים לתוך הסנאט, הקונגרס והאמריקאי, זה נראה מפחיד. בוא, אמרתי חשוב, זה נראה כמו שזה לקוח מעולם אחר, ממדינות אחרות, בטח לא נראה כמו בארצות הברית, אבל אתה יודע, זה לא מעיד על הכלל, כי 71 מיליון איש יצביעו בארצות הברית עבור דונלד טראמפ. אתה יודע, שם מנסים לצייר את זה, הנה מה, כולם כאלה? לא, שנם כאלה שבאו, מחו, כואב להם, מחו, אבל בשורה התחתונה אני חושב שהאמריקאים יצאו רע מאוד כאן. כמו שאתה אומר, בוא, זה מחדל הבטחה שהם יצטרכו לבדוק את עצמם. כן, בדיוק, כי אתה יודע, הם פורצים מהם כל אחד, לכאורה יכול לעשות אותו דבר. אצלנו זה הכל כביכול ולכאורה, כן, אנחנו כן, למדנו. אבל, כן. כן, אבל צריך לומר, תשמע, ראינו תמונות וסרטונים, מי שעקב כל הארוך הזה כאן בישראל, אחר מה שקרה בארצות הברית, וראינו תמונות גם של הארגון הקיצוני הקשה הזה, אנטיפה שם, אנשים שלהם שחדרו גם כן לתוך המחאה הזאת, לאו דווקא אנשי טראמפ, צריך לומר גם את זה. והרוב שם, גדי, אתה יודע, לא התפרע. יש גם ישראלים שהגיעו במיוחד, אני מכיר אחד מהם, אלי מקרמיאל, שלפני יומיים שלושה טס במיוחד לארצות הברית כדי להיות שם בתמיכה הזאת עם טראמפ, אפילו צילם לנו סרטונים מתוך, או לא התפרע. הוא נכנס לתוך ה... לא, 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 הם לא נכנסו פנימה, הם היו בחוץ. אז זאת אומרת, יש את המפגינים האלה ויש את המפגינים האלה, ואני אגיד לך גם יותר מזה, אתה יודע, וזה הצד השני שאני רוצה לדבר עליו. קודם כל, ראיתי אתמול כל מיני ציוצים של אנשי שמאל עם הכעס הזה. מה ציפית? מה ציפית, בועז? לא, אתה יודע, כאילו, איפה הם בבלפור? כן. הרי רק בסוף שבוע קודם צרו על מעון ראש הממשלה נתניהו, על הגדרות היו שם, שאני חייב לומר לך שהמקום הזה אסור לשעות בו. ואם זה היה איזה חשוד אחר, זה היה נגמר אחרת, אבל כשלהם מותר. אבל על זה שום דבר, על תמונות, לתלות את נתניהו, תמונות של נתניהו עם חבל תליה. מה, לא ראית את הפסלים שהציבו בזמנו? פסלים. את כל, כן. וקריאות לזרוק בקבוקי תבערה על בלפור, זה לא מפריע להם. מפריע להם, מה מפריע להם? מה שקורה בארצות הברית. בארץ זה לא מפריע להם שהם עושים אותו דבר כאן בבלפור, עם אנרכיה שלמה.
אבל אתה יודע מה, אני באמת משתדל לא לעשות את את הלינקג' הזה עכשיו, אבל עדיין צריך לומר את הדברים האלה ולומר אותם. אתה לא יכול להתעלם, אתה לא יכול להתעלם. יש עוד נקודה מעניינת, תשמע, ואני לוקח אותה כאן אלינו. העם אמריקאי, אני לא מדבר עכשיו על האלימים, אני לא מדבר על אנטיפה והפסיכים האלה, וכל מי שחדר פנימה והסכנת נפשות וכל הדברים האלה, ואנרכיה והפיכה. אבל העם אמריקאי יודע לצאת לרחובות. וכאן בארץ הימין לא יודע. לא יודע לצאת לרחוב ולמחות על... אתה יודע, אני רואה את זה כך. אבל הימין יודע איך להצביע בבחירות. בוא, יודע להצביע בבחירות בשורה התחתונה. למה לא? אולי עכשיו יצאו יותר. מה זה הימין יודע? הימין הוא רוב, הוא לא צריך לדעת. אתה יודע, הוא רוב. אבל אני חושב שיש עוד 5-6 מנדטים שלא באו להצביע. הם היו באים להצביע. אתה יודע מה, אני חושב שהכל היה נראה כאן אחרת. והנקודה האחרונה שלי, גדי, כאן בנושא הזה, לפני שנצרף את יורם מטינגר שנמצא איתנו על הקו, הנקודה האחרונה באמת זה להסתכל על כל הסיפור הזה, ולומר, אתה יודע, של הבחירות, אנחנו כל הזמן מסתכלים יותר מדי מה קורה בארצות הברית, ואנחנו כאילו, בוא נראה מה קורה שם, ואז נדע איך להתנהג אצלנו מבחינה מדינית ופוליטית, וזה הדבר, לדעתי, האסון הגדול ביותר, שאנחנו לא יודעים להתנהל לבד בעניין שלנו. יורם מטינגר, הציר המדיני לשעבר של ישראל בקונגרס, איתנו על הקו. בוקר טוב. בוקר אור. אז אתה רואה מה קורה באמריקה, אתה יודע, ידענו שיהיו הפגנות, ידענו שיהיו מחאות, אבל עד כדי כך? אין ספק שמה שהתרחש בגבעת הקפיטול זה פשע חמור, לא רק פשע חמור, לדעתי זה ציון דרך היסטורי, הייתי אפילו מוסיף לגרעון עולם בהיסטוריה האמריקאית. זה חסר תקדים. אבל הדבר החשוב לציין לדעתי הוא שהכתובת הייתה על הקיר. הכתובת על הקיר כבר לפחות 10-20 שנה לכל מי שחי את המציאות בארצות הברית. התרחיש היה צפוי, השאלה הייתה כל הזמן מתי ולא האם. כי מדובר פה על שנים רבות, 10-20 שנה ויותר, של מלחמת תרבויות בארצות הברית. מלחמת תרבויות שמה שראינו אתמול זה השפל שלה. אבל יש לנו היום ארצות הברית... אבל איפה הייתה הערכות, יורם מטינגר? אתה יודע, אנחנו מסתכלים, איפה הייתה הערכות מבחינת ההבטחה לבוא ולפרוץ לקונגרס האמריקאי, לקפיטול? זה נראה לקוח ממחוזות אחרים. בהחלט, ולדעתי... אין לי ספק שכבר היום, מחר, ועדות הקונגרס שעוסקות במימון ההבטחה, כי המימון הוא בידי ועדת ההקצוות של בית הנבחרים וועדת ההקצוות של הסנאט, והן מעניקות כל שנה כסף רב, תקציב מאוד מאוד נדיב למשטרת הקפיטול, ואין לי ספק שלפני שהם יקבלו דולר נוסף, מספר ראשים יעופו ממשטרת הקפיטול, מה גם שמדובר בעוד כמה ימים על טקס ההשבעה של הנשיא, ויש כל מיני תרחישים מאוד מאוד חמורים מה עלול לקרות שם. אבל שוב, השאלה היא, מה הביא להתלקחות הזאת? ולהערכתי, המדורה קיימת כבר שנים רבות. מישהו זורק גפרור, ועם כל האהדה והאהדה המובנת שלי, של רבים אחרים, לנשיא טראמפ, בהתנהלות, אגב, הבינלאומית שלו וההתנהלות כלפי ישראל, אין לי ספק שההתנהלות שלו בימים האחרונים בהחלט הוסיפה גפורים לאותה מדורה. ראינו על המדורה, והעובדה שהוא ציין בנאום שלו בפני ההמון, לפני שההמון פסל גבעת הקפיטול ואמר להם, תפגינו אבל בצורה חוקית ובצורה שלווה. יפה שהוא אומר את זה,
אבל הליבוי של הבן שלו עוד לפני שהוא דיבר, וגם שלו עצמו, לדעתי, להערכתי, תרמו לאותה התלקחות. אבל שוב, זה לא הגפור היחיד, משום שיש פה שורה של גפורים שנזרקו לאותה מדורה, בין היתר, העובדה שארבע שנים האחרונות מיום הבחירה של טראמפ ועד למעשה רגע הזה, לא עבר יום מבלי שהמפלגה הדמוקרטית, מבלי שהממסד התקשורתי, מבלי שהממסד האקדמי, מבלי שצמרת חברות ההייטק ובעלי טוויטר ופייסבוק ויוטיוב, כן, יקראו תגר ויערערו על חוקיות בחירתו של הנשיא טראמפ. כלומר, מי שהיום מאשים את הרפובליקנים שהם נוקטים בצעדים בלתי סבירים ופנטזיונים וכו' וכו', כאשר הם מערערים על הבחירה, כדאי שיזכור. ארבע שנים עברו מאז שהילרי קלינטון, שנוצחה לידי טראמפ, ערערה, היא לא הפסיקה לערער עליו עד עצם היום הזה. היא גם קראה לביידן, אגב, לפני הבחירות. לא משנה מה היו התוצאות, אם טראמפ נבחר, אתה לא תקבל את תוצאות הבחירות, והתקשורת הידדה את זה. היו גפורים של המהומות שהיו, של Black Lives Matter, של אנטיפה וכו', שקיבלו גושפנקה, קיבלו הכשר מהמפלגה הדמוקרטית, מהתקשורת. יורם. כן. אתה הזכרת כאן את טוויטר ואת הרשתות החברתיות. טוויטר בלילה, זאת אומרת לילה ישראל, אבל אתמול בארצות הברית, כאשר טראמפ קרא למפגינים בסרטון וידאו לעזוב את המקום ולא לשוט בגבעת הקפיטול, והוסיף שם עוד משפט, אני מזכיר לכם שלמרות זה גנבו לנו את הבחירות, טוויטר בהתחלה בשעות הראשונות חסמה שיתופים, לייקים ואפשרויות של תגובות לסרטון הזה. היא כתבה שזה מלל שהיא לא מקבלת, שהוא בניגוד לכללים. ועכשיו כשאני גולש בדף, בטוויטר של דונלד טראמפ, שיש בו כמעט 90 מיליון עוקבים, שני הציוצים האחרונים שלו פשוט הוסרו, שיש את ההודעה הסטנדרטית של טוויטר, נוגד את החוקים. זאת אומרת, טוויטר, אנחנו יודעים מה עשתה לדונלד טראמפ עוד לפני הבחירות, וזה נמשך עד עכשיו. זה כבר לא חופש ביטוי? זה מה, שבן אדם אומר, גנבו לי את הבחירות, גם זה אסור? לא, זה לא רק זה, משום שהבעלים של טוויטר ופייסבוק ושאר ענקי ההייטק מעמק הסיליקון ומוקדים אחרים בארצות הברית, הם גם תורמים כ-90% מהתרומות שלהם, היו לביידן ולמועמדים דמוקרטיים. זה לא רק שהם חוסמים את טראמפ, זה העובדה שבה בעת הם לא חוסמים, לא רק הם לא חוסמים את המקורבי האייתולות והאחים המוסלמים וגופי טרור אחרים בעולם, הם גם לא חוסמים את ה-Black Lives Matter, למרות שההפגנות של השמאל שהיו, גם היו בהם שריפת כנסיות, חילול בתי כנסת, שריפת עסקים, הרס אנדרטאות, כל זה לא נחסם. אבל יש פה נקודה שאני לא יודע אם אתם העליתם מקודם, אבל היא חשובה. יש פה זווית ישראלית מאוד מאוד ברורה. הרי עובדתית, הדמוקרטים זוכים עכשיו גם ברוב בסנאט, מעבר לרוב בבית המחרמים. על כך דיברתי פה בפתיחה, שהריס עכשיו הולכת להיות למעשה שובר שוויון. אבל הדבר הזה מאוד משמעותי כלפי ישראל, מעבר לזירה האמריקאית, משום שלפי השיטה האמריקאית, המנצח לוקח את הכל. זה לא כמו בכנסת שמחלקים את ראשי הוועדות. לפי השיטה האמריקאית, מהשבעת הנשיא והשבעת הסנאטורים החדשים, כל יושבי ראש הוועדות ותתי הוועדות יהיו דמוקרטיים. המשמעות לגבי ישראל היא שלמשל, הוועדה הכי קריטית לישראל בכל מה שקשור למימון והרחבת שיתופי פעולה עם ארצות הברית
בתחומי ביטחון, בתחומים אזרחיים. הרשות הוועדה הזאת עוברת, למשל, מסנאטור בשם שלבי, מאלבמה, שהוא ידיד ישראל ברמה חברה בשסה גידף, היא תעבור או לפט להי, או לדיק דרבין הדמוקרטים. אז דיק דרבין הוא נקרא לו תומך פושר, פושר מאוד אפילו של ישראל. שהשמאל הדמוקרטים, הייתי אומר, חוץ לברני סנדרס, אין מחוקק שהוא יותר שמאל מפט לי, וביקורתי מאוד כלפי ישראל. ועדת כוחות מזוינים, שאחראית על שיתופי פעולה ביטחוניים גם היא, מג'ים אינהוף מאוקלהומה, שהוא מאוד מאוד פרו-ישראלי, זה יעבור לג'ק ריד, הייתי אומר, פושר מינוס, ויש ועדה שאחראית על סיוע החוץ לישראל. זה יעבור מלינזי גרם, תומך ישראל מלהב, ושוב פעם זה יעבור כנראה לפט להי, שיכול להיות גם יושב ראש כלל ועדת הקצוות, וגם יושב ראש תת ועדת הקצוות אחראית על סיוע החוץ. וזה מתחבר אגב לבית הנבחרים. בית הנבחרים היה ברוב דמוקרטי, יישאר ברוב דמוקרטי, אבל איבדנו מספר תומכים דמוקרטיים גדולים מאוד. אחד, אז מצפה לנו תקופה לא פשוטה, כבר זה היה לנו בזמנו של אובמה, אז תקופה מאתגרת. אבל פה חשוב שאנחנו נדע, היו לנו 4 שנות פינוק עם טראמפ, הנשיא היחיד לפי שעה שלא לחץ על ישראל והגביר והגביר את שיתופי הפעולה עם ישראל ללא תביעת מחיר, ויתורים טריטוריאליים מישראל. מתקופת טרומן ועד תחילת טראמפ, כל הנשיאים לחצו על ישראל, אימו על ישראל ולעיתים האנישו את ישראל. אבל עובדתית, בכל התקופה הזאת של הלחצים והמתיחויות והאנשים, שיתופי הפעולה הורחבו והורחבו והורחבו, והסיבה היא מאוד מאוד ברורה ומתועדת. המציאות המזרח תיכונית והעולמית שופכת יותר ויותר אור על היכולות הייחודיות של ישראל, הן בתחום הביטחון והן בתחום הטכנולוגיה, ועל התרומה הייחודית שלנו, שאין לה אח ורע בעולם, לאינטרסים האמריקאים. אמנם צריך להגיד תמיד תודה רבה לאמריקאים על מה שנקרא בטעות סיוע חוץ, אבל כדאי שנדע, אנחנו בישראל, האמריקאים... טוב, יורם אטינגר, אנחנו בהחלט רוצים להודות לך. עוד רק שתי מילים. הם מקבלים על סיוע החוץ הזה, ואני לא מגזים, אני מוכן לבוא ולתעד את זה באיזונות אחרת, הם מקבלים כ-600-700% תשואה כל שנה. ולכן, למרות שצפויים רגעים מאוד מאתגרים, כדאי שנהיה מאוד בטוחים ביכולותינו, היכולות והמציאות. יורם מטינגר, אנחנו רוצים להודות לך, אנחנו פשוט חייבים להתקדם להפסקה. אנחנו מודים לך על הדברים המעניינים. בוקר טוב. אנחנו חברים נצא להפסקה קלה, מיד נשוב. האולפן הפתוח, שוב בוקר טוב ישראל, חזרנו, וגם לך גדי, בוקר טוב שוב. בוקר טוב שוב. וגם ליעקב ברדוגו, פרשננו, בוקר טוב. תשמע, אולי ככה במילה אחת, אתה רואה מה קורה בארצות הברית, ויש כאלה כאן בשמאל שמנסים לשייך את זה לימין, אני רואה את זה יותר ככה, דומה למה שקורה בבלפור, איך אתה עם כל העניין הזה? תראה, בואו שני דברים. קודם כל, השמאל הישראלי כנראה לוקח תמיד את הדברים הרעים. הם שוכחים שמרגע שטראמפ נבחר, אנטיפה וכל האנרכיסטים האמריקאים, כולל בית הנבחרים וכולל הילרי קלינטון
וכולל האימפיצ'מנט שהם רצו לעשות לטראמפ, לא קיבלו ולא נתנו לו לגיטימציה לנשיא טראמפ לאורך כל התקופה הזו. ההתפרצות אתמול היא תולדה של משהו שמתפתח שם, אבל שזה מדובר בצד הזה, בחוסר לגיטימיות, בכפירה, בבחירה של טראמפ, זה היה בסדר. כשאתמול יש זעקה מאוד גדולה של אנשים, ולטוב ולרע, יש בתמונות האלה דבר שאוטומטית צריך לגנות אותו, לא תוקפים סמלי שלטון באופן הזה, לא מייצרים את זה, ואני קודם כל מגנה וחושב שיש לזה נקודות שפל מאוד גדולות, אבל איך נגדיר את זה? אני, איך אומרים, לא כל כך לוקח ללב כמו שהשמאל הישראלי אומר את זה. עכשיו בקשר לבלפור בארץ, כשהם תוקפים, היו בחירות, הייתה לגיטימציה של תוצאת בחירות, הם לא רוצים לקבל אותה על הכיפק, הם יכולים להפגין, זו זכות דמוקרטית, אבל לבוא ולהגיד שלפרוץ, הרי הם אומרים גם כן, לפרוץ זה בלפור, אותו דבר, להפיל, יש שם אמירות מאוד קשות. לזרוק בקבוקי תעבירה. אנחנו לא שומעים את אלי אבידר שמדבר, אלי אבידר כל פעם בוא אז בדוגו, נכון? אלי אבודרה, אני אלי אבודרה ברשותך, למה זה חשוב להזכיר לבן אדם מה הוא היה קודם לכן ומתי הוא שינה את שמו? כי בן אדם שמשנה את השם באופן הזה כדי להתחבב, הוא בעיניי איזשהו סוג של, אתה יודע, של, אני מכיר את אלי אבודרה עוד מהימים שהוא היה בתנועת ביתר, ובתקופה ההיא הוא רצה להיות בביתר, ואחרי זה הוא רצה להיות נציג של הליכוד, ואחרי זה הוא רצה להתמודד בליכוד, ופתאום הוא מצא את מקומו בשמאל הכי הזוי, אנרכיסטי, שקיים במדינת ישראל. אז אלי אבודרה הוא באמת לא מישהו שמעניין אותי בצורה מאוד מאוד, הוא עניין למושגים אחרים, לא למקום הפוליטי, הוא לא בצד הפוליטי. אבל כן, אותם אנרכיסטים שקופצים שם בירושלים ורוצים לתקוף, לא המפגינים, יש מפגינים לגיטימיים, זה טוב, זה טבעי, אבל אלה שרוצים לפרוץ, זה שוב פעם, אני לא מבין גם כן למה הם צריכים עכשיו להפגין. נקבע מועד בחירות, יש במועד הבחירות ב-23 למרץ, לכו לקלפי, שימו את הפתק שלכם. זו הפגנה הכי גדולה. הם חושבים שזה יעזור להם, אתה יודע. מה? הם חושבים שזה יעזור להם. אין בעיה שיעזור להם בזכות, בהפגנה לגיטימית, לא בסכנה לקיום של החיים שלי. נגיד עכשיו שהיועץ המשפטי ובני גנץ פתאום נותנים להם להפגין, הזכות להפגנה לא עולה הזכות לחיים. את זה מיכל לא מצליח להבין איך ממשיכים בהפגנות, כי אנחנו נכנסים לסגר מלא הערב, אני לא מצליח להבין את זה. כן, אני מסכים איתך, נשגב מבינתי. למה? כי זה משרת, כי אתה מבין, כי בני גנץ צריכה לקבל החלטה בלילה עם ראש הממשלה לסגר, וביום ראשון יבוא אל אברהם שפע, מישהו שעד אתמול אף אחד לא ידע מי הוא בכלל, איזה יו"ר אגודת סטודנטים שעיקר פרסומו על כך שהוא למד שפה נפלית, כן, והוא יודע לדבר נפלית, פתאום הוא מחליט שתלמידי היי עד יוד לא יגיעו ללימודים כנגד החלטת ממשלה, יצר פה פאודה, כאוס, כלשונו של בני גנץ במדינת ישראל, ועלייה בתחלואה, מי שלא רוצה לזקוף אותה גם למהלכים האלה שנעשו, והוא אמר בני גנץ ישראל לפני הכל, בעיניי האובססיה היא לפני הכל, ואנחנו רואים את לאיפה אנחנו מגיעים, אנחנו מגיעים לסגר שני, איפה תורם שפע? איפה בני גנץ? הבן אדם האחראי, פתאום הוא רץ לממשלה, מה קרה שפתאום הוא בממשלה הצביע בעד הסגר? מה שינה את דעתו אחרי שהוא נותן סדרה של ציוצים? את זה אני אשאיר פתוח את ההפגנות, את בתי המשפט. אלו, אין לך לגיטימציה, איך הגעת בכלל להיות רמטכ"ל? בניחות הזו גמרה לנו את המערכת. אלו, לך הביתה. לך הביתה, אתה מסכן אותנו. אתה מסכן אותנו, את החיים שלנו. זה תקלה מאוד חמובה. אני רוצה ברדוגו מעבר אחד לעבור איתך לנושא של סמוטריץ'. תגיד, זה אמיתי, או שזה חלק ממשחק, ואם אני לא אעבור, ככה אני אראה שאני לא בכיוון של לעבור את אחוזי החסימה, בוא חבק אותי שוב בנט. תראה, קודם כל זה אמיתי, כי יש שם עימות מאוד גדול בין בצלאל סמוטריץ' לבין נפתלי בנט. קודם כל עימות אידיאולוגי. אידיאולוגי... זה לא בפעם הראשונה. מה? זה לא בפעם הראשונה. זה לא בפעם הראשונה. מבחירות מועד א', העימות האידיאולוגי הזה קיים בציונות הדתית, רק אז בצלאל סמוטריץ' היה בצידי המפה הפוליטית, הוא היה דמות יותר שולית, לא דמות היום חזקה כמו שהיום, והיום יש לו גם את היכולת לבצלאל סמוטריץ'
לממש את מה ש... את הכוח, את האהדה שהוא קיבל לאורך התקופה האחרונה, בין ביותו שר תחבורה, בין בעמידה שלו במאבקים נגד הרשות השופטת, נגד השלטון, שלטון הפקידים במדינת ישראל, ולבצלאל סמוטריץ' יש יכולת מאוד גדולה להציב אתגר שהציונות הדתית תוכל להתברך בה. זה לא היה לו בעבר. הוויכוח הוא פה שנפתלי בנט לא רוצה להיות עם הציונות הדתית. זה נקודה, צריך לשים את זה על השולחן. הוא לא רוצה לשלם את המחירים. הוא רוצה יותר אולי להתמרכז. ככה לא, ככה לקרוא... אין בעיה, אז אל תקרא לעצמך ימינה, תקרא לעצמך מרכזה. מה הבעיה? תגיד, אני רוצה להתמרכז. אני רוצה לחתום עם גדעון סער הסכם עודפים, ובהסכם העודפים הזה אני רוצה, מה שנקרא, להעביר קולות מצד לצד. אין בעיה, הכל בסדר. אני אגיד לך מה הבעיה, כי הוא כרגע עובד על תפוס כפי יכולתך, אין לו אופציות. הרי הוא... אתה יודע, אני לא יכול, אתה לא יכול לומר, אתה ליכוד כשאתה לא פועל כמו ליכוד. אתה לא יכול לומר שאתה מפלגה ימינה מהליכוד כשאנשים שהשם שלהם מצורף אולי אליך הם כאלה כמו אבואב שהוא בכלל איש מפלגת העבודה. כל מיני דברים כאלה, אנחנו יודעים שהוא בונה על קולות השמאל, כי הוא מבין שמימין אין לו. אז הוא, כמו שאני אומר, תפוס כפי יכולתך. אז בסדר, לי אין בעיה עם זה. שאלת אותי לגבי הוויכוח האידיאולוגי. כן, כנראה שהקרע האידיאולוגי הזה יכול להשאיר בסוף את נפתלי בנט בלי בייס. וזה סיפור, זה אימור מאוד גדול. הוא צרוב בתודעה שלהם מבחירות מועד א'. יכול להיות, שנבנה, אני לא ראיתי את הבייס החדש שנבנה לנפתלי בנט, אבל יכול להיות, שמה, הוא עושה מחקרים, הוא עושה סקרים, ויכול להיות שיש להם בייס, בייס חדש. אני לא מכיר אותו. כי ישנם כאלה שאומרים שהוויכוח ביניהם הוא על מספר המקומות שיחולקו בין הרשימות. ברור שמספר המקומות, ברגע שאתה אומר, אני הבייס שלי הוא זה שמביא לך את התוצאה. אתה מביא לי את התשלום. תראה, כשנפתלי בנט בא לבנימין נתניהו, ואמר לו, תשמע, אנחנו אומנם רק 5 מנדטים, אבל אנחנו מביאים לך את התוצאה, כי אנחנו מביאים לך את הצד הזה של המפה, לכן תן לנו כך וכך שרים. עשה טעות גדולה מאוד בנימין נתניהו, שלא נתן להם מעבר לכוחם, והיום הוא משלם על זה מחיר מאוד מאוד כבד. יכול להיות שנפתלי בנט, באנלוגיה, בא אליו בצלאל סמוטריץ', אומר לו, אוקיי, גם לפי המחקרים שלך, יכול להיות שאני לא עובר את אחוז החסימה, אבל אני מביא את 3 מנדטים שהם בעצם מייצרים לך את הבייס, אז אני רוצה, במקום 3, אני רוצה 4 מקומות ב-8, 9 מושבים הראשונים. נפתלי בנט, בדיוק באותו עניין של נתניהו. אם ינהג כמו נתניהו, יכול להיות והוא ישלם מחיר כבד, כמו שנתניהו משלם עכשיו עם נפתלי בנט. ויכול להיות שהוא יהיה בחוכמה ויקח את בצלאל סמוטריץ' ויגיד לו, אוקיי, תקבל עוד מנדט אחד, עוד מושב אחד, אבל לא זה רק הסיפור ביניהם, ובמושבים זה משחק של סכום אפס. אני רוצה ברדוגו, כן, אני רוצה לסיום לשאול אותך בנושא של גדעון סער, שמענו אותו אתמול, תגיד, זהו, נגמרה התחמושת, אין לו כבר מה למכור? האמת היא שהוא עשה טעות גדולה מאוד לייצר דרמה כזו ב8:15, להעביר ברשתות, בכל המקומות, שהולך להיות עוד איזה, אפשר לחשוב, עוד אלקין, כל הזמן אמרו אלקין, אני כן. לא מייחס חשיבות גדולה ל... לאלקין ולמעמדו. וכמה צדקת, אמרת את זה דקות אחרי וכמה צדקת. כן, ובתוך הסיפור הזה, כן, נגמרה לו התחמושת. לפי דעתי, גדעון סער הולך רק על נקודה אחת, הוא הולך על המאחז הזה של הקולות של השמאל, של רק לא נתניהו, ואיזשהו אלמנט בימין שהוא קורא לו, שנתניהו סיים את הסוס, נתניהו צריך ללכת, למרות שהוא טוב. למרות שהוא בסדר. אני חושב שעד ליום הבחירות יהיו הרבה מאוד מהפכים. כן, אני חושב שלגדעון סער, מבחינת התחמושת הכבדה, היא כבר לא כל כך קיימת. גדי אייזנקוט זנח אותו, בחירי ליכוד שהוא קשר אותם, או קשרו את שמם איתו, לא במשחק ולא ישחקו על המגרש הזה. אולי... הלו? כן, כן, שומעים. הלו? טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נשוב לשידור.
האולפן הפתוח, חזרנו שוב, בוקר טוב לכולם, ומצטרף אלינו עכשיו עורך דין יורם שפטל, בוקר טוב. בוקר לא הכי מזהיר בכל הנוגע למה שקורה בוושינגטון, אבל בסדר גמור, נזרום ונגיד בוקר טוב. כן, על מה שקרה שם אתמול בוושינגטון עם המפגינים, איך אתה רואה את הנקודה הזאת? אני רואה את זה כאסון, משום שזה קרה זמן קצר ביותר לאחר הנאום של פרקליטו האישי של דונלד טראמפ, רודולף ג'וליאני, שקרא למשפט על ידי קרב, a trial by combat, וזה היה אות להסתערות של ההמון על גבעת הקפיטול, שם יושבים שני בתי הקונגרס, הסתערות שהסתיימה בזה שהצליחו לפרוץ את קווי השוטרים, להיכנס פנימה, וכמו שכל התקשורת האמריקאית אומרת, בפעם האחרונה שדבר כזה קרה, זה היה לפני 207 שנים, כשהבריטים כבשו את וושינגטון ושרפו את הבית הלבן עד היסוד. זה פשוט אסון, ואני חושב שהיום, כלומר אתמול, טראמפ גמר את הקריירה הפוליטית שלו, הוא לא ירוץ ב-2024. זאת אומרת, אתה חושב שזה לא איזה משהו שהוא רוצה למנף ולבוא לומר, הנה, אתם רואים, גנבו לי את הבחירות האמיתי, אלא זה בדיוק גורם להפך. אבל ללא צל של ספק, כל הצמרת הפוליטית, כולל ראשי תומכיו, כמו למשל מנהיג הרוב הנוכחי ועוד ימים ספורים בסנאט, מיץ' מקונול, שהיה ממש בן ברית שלו, ועד לאחרונה סירב לקרוא לביידן פרזידנט אילקט, כלומר הנשיא הנבחר, כן, אפילו הוא הוקיע וגינה ואמר שטראמפ אפילו לא היה קרוב לזכות בבחירות. טראמפ אתמול חיסל את הקריירה הפוליטית שלו, שהייתה רחוקה מאוד מחיסול, אלא להפך, עד אתמול. ואנחנו בכל זאת צריכים לזכור, טראמפ היה גדול הידידים של מדינת ישראל והעם היהודי בזירה הבינלאומית מאז קורש. ובכל זאת, גם ברגע הנורא הזה, לחבק אותו ולא לשכוח לשנייה אחת את מה שהוא עשה לישראל ולעם היהודי. בוא, דיברנו כך בתחילת התוכנית שיכול להיות, ואני שומע שעורך דין שפטל בא ואומר למעשה, מחזק את הדברים האלה, זה שומט את הקרקע מסיכויו של טראמפ להתמודד בבחירות הבאות. הוא רצה להכין, דיברת על כך בפתיחה, שהוא רצה להכין את עצמו לרוץ בעוד ארבע שנים, להמשיך ולרוץ ב-2024. עכשיו אני מסכים עם עורך הדין שפטל. הכל היה בסדר עד אתמול. זה למעשה שומט את הקרקע מתחת. הכל היה בסדר עד אתמול. אתמול נחצה קו אדום שלעולם לא ייסלח, ובשום פנים ואופן לא ניתן יהיה לבטל את האחריות של טראמפ למה שהראה אתמול. כן, לחלוטין. אני רוצה שפטל מכאן לקפוץ כאן לזירה שלנו הפוליטית-משפטית. אתמול בית המשפט אומר, אתה הערכת שיש אפשרות כזאת, אומר בית המשפט לפרקליטות, למעשה למנדלבליט, אנחנו רוצים, איך אומרים, צטלה, רוצים לראות. כן. טוב, אני רוצה לצנן מעט את ההתלהבות במובן הזה שזה לא איזושהי החלטה מהפכנית לטובתו של נתניהו. אוי ואבוי, אוי ואבוי, חלילה, אני לא רוצה לחשוב אפילו על אפשרות שבית המשפט היה מחליט אחרת. ההחלטה של בית המשפט היא ההחלטה הכי מתחייבת והכי מתבקשת שיכולה להיות. יש לנו חוק יסוד שאומר מפורשות, לפתוח בחקירה נגד ראש הממשלה אפשר רק לאחר הוראה מפורשת וחד משמעית של היועץ המשפטי לממשלה. עכשיו באים ומראים ראיות לכאורה שהתנהלה חקירה כזאת נגד ראש הממשלה בלי
היתר מפורש והוראה מפורשת של היועץ המשפטי לממשלה. לכן האלף בית, הדבר הכי, הכי מתבקש בעולם, זה שמנהלי החקירה יציגו מסמך שהורה להם לפתוח בה. זה הדבר הכי מתבקש בעולם. עכשיו מדברים על כך שזה מעורר שוב, ברשותך, שזה מעורר שוב את האפשרות שנתניהו יוכל להגיש בקשה לחסינות לכנסת, למרות ששמענו הכחשות מצד... אין לו עניין להגיש. תראה, זו שאלה לא פשוטה. קודם כל, אין לה תקדים. כלומר, אנחנו לא יכולים בשום פנים ואופן להצביע על איזשהו פסק דין, או שתומך בזה, או ששומט את הקרקע. זה לחלוטין שדה בלתי חרוש באופן מוחלט. יחד עם זאת, הכותרת היא כתב אישום מתוקן. זה כתב אישום חדש. כתב אישום חדש הוא כתב אישום שזכותו של כל חבר כנסת לבקש חסינות נגדו. כן, רק צריך לומר, שפטה, להזכיר שגם בפעם הקודמת ראש הממשלה לא ביקש חסינות, ואני חושב שדווקא בקטע הזה, מבחינה פוליטית, איך שהנראות, וגם עכשיו לא, הם ככה רמזו, שאין חסינות. לו עניין, אבל הוא רוצה להראות, הוא רוצה להראות אבל. משך את זה אבל, בואו. כן, הוא משך, בסדר. אבל זה כנראה עוד דבר שלא יקרה שוב הפעם, אבל זה רק טוב פוליטית להראות, הנה אני יכול אולי ולא לוקח, אבל שוב, כמו שאתה אומר, יור המהליך הזה, אני רוצה מתחיל לומר להיפתח משהו, ולהימרח. אני רוצה לומר משהו נוסף. לכאורה, כאשר מתנהלת חקירה בלתי חוקית, התוצאה שמתבקשת היא זאת. כל חומרי החקירה שהושגו כאשר מדובר בחקירה בלתי חוקית, חייבים במקום להיות מונחים על דוכן בית המשפט, להיות מושלחים לפח. יחד עם זאת, לא רק זה, גם חומרי חקירה שהושגו לאחר מתן היתר, אם בכלל ניתן היתר לחקירה נגד נתניהו, גם החומרים שהושגו לאחר מתן היתר, אבל כתוצאה מפעולות חקירה שנובעות ישירות מפעולות, מראיות שהושגו לפני היתר, גם הן פסולות. אלא מה? אלא מה? אצלנו ההלכות שמדברות על פירות העץ המורעל במרבית החזית המשפטית לא תופסות. ולכן אני צופה שבית המשפט יבוא ויאמר, מדובר בפגם טכני. אין פה עניין מהותי, אפילו אני לא מסכים עם הדברים האלה, אני רק אומר שאני צופה שבית המשפט יאמר את זה, ויזקק למה שנקרא תיאוריית הפסילה החקיקתית היחסית. כלומר, הצעד שהשלטון עשה הוא אמנם בלתי חוקי, אבל הוא לא מהותי עד כדי כך כדי לפסול את כל מה שהושג ממנו. עכשיו, ברוב המכריע של הדמוקרטיות, הפסיקה הייתה תהיה בדיוק הפוכה במקרה כזה. אבל אצלנו מערכת המשפט... אצל נתניהו. לא, לא רק. במיוחד אצל נתניהו, אני מסכים, אבל לא רק. אצלנו מערכת המשפט, שכל הזמן נותנת לעצמה ציונים כמגן זכויות האדם, אצלנו בכל הנוגע למשפט פלילי, שזוהי הזירה האמיתית שבה נבחנת מערכת המשפט ויחסה לזכויות האדם, אצלנו בהיבט הזה מערכת המשפט היא ריאקציונרית במובהק על פי הפסיקה שלה. כן, ומה זה אומר שבית המשפט אתמול לא קיבל את בקשת דחיית הדיון, התגובה מהבחינה הזאת? כן, זה גם כן סימן מאוד לא טוב. משום שלא מדובר כאן ב-51 תיקונים, שזה גם כן הרבה, שאותם בית המשפט דרש מהפרקליטות, והיא לא עמדה בדרישה הזאת. אלא מדובר בכתב אישום חדש למעשה, ולא יכול להיות שיתנו לסנגורים זמן כל כך קצר כדי להשיב על כתב האישום החדש.
זה, מה עוד שהם אומרים גם שהם צריכים עוד זמן, גם אתו להתרגם בגלל הסגר. הכל נכון, כל הבקשות של הסנגורים היו לחלוטין במקום. פרקי הזמן שהם ביקשו היו סבירים לחלוטין. והעובדה שבית המשפט לא נענה, פירושו של דבר שהוא נכנע בפועל ללחצים של התקשורת ושל האמירות השקריות שנתניהו, כל מה שהוא רוצה זה להתחמק מהמשפט ולדחות אותו, וכדי להראות לקהל הרחב שבית המשפט לא קונה את התרגילים ואת התכסיסים של נתניהו, אז לא נענו לבקשה הכל כך מובנת, הראויה והמתבקשת לדחות את מועד מתן התשובה לכתב אישום חדש. כתב אישום חדש, נקודה. עורך דין יורם שפטר, אני מודה לך מאוד על הדברים, תמיד כיף לשמוע, תודה רבה. ואני לך, תודה, והמשך יום כיפי. תודה, תודה, אמן אמן. זה מה שחשוב, היום הכיף הזה, אז גם שיהיה לנו ככה כמה שניות להתחמם להמשך. גדי, אנחנו נצא להפסקונת, מיד נשוב. חזרנו רגע לפני מבזק 9, גדי, אתה יודע, תמיד אתה, איך אתה אומר, לכאורה... כביכול ולכאורה, כן, עם כוכבית. עם השנים הוספתי כוכביות, וזה כן. אני משתדל להיזהר. אז כביכול ולכאורה, וכל מה שאתה רוצה, תקפנו בסוריה. עוד מעט אנחנו נשמע קצת פרטים. על פי פרטים. מקורות זרים. כן, כן, אומר, תקפנו, כן. אבל אתה יודע, אני תמיד מסתכל על הצד השני, כשאירועים כאלה, ואז אני אומר, תשמע, לפני כמה שעות בית המשפט, נתניהו, מנדלבליט, בלגנים, גיטון סער, בנט, כל הקשקשת קשקשת, והאיש ממשיך לעבוד. אין לנו מושג בכלל מה קורה בחדרי חדרים, וסוריה חוטפת, ומה שצריך לחטוף חוטף, ומה שקשור לאיראן נופל. נתניהו, נתניהו, לא מתרגש מכלום, אתה יודע, זה פשוט לא מדהים. לא יודע מאיפה הוא שואף את הכוחות האלה, אתה יודע, להמשיך ותפקד ככה בצורה כזאת, שאתה רואה את כל מה שמסביב, מדהים. כן, וזה חוזר על עצמו כל הזמן, אתה יודע, במסגרת של המון המון אירועים, זה לא רק, זה, אתה תשמע, הוא מתעסק בקורונה. והוא מתעסק בפוליטי, והוא מתעסק בקמפיין הליכוד, כי אנחנו יודעים שקמפיין ליכוד זה רק נתניהו, זאת אומרת, אף אחד לא מתעסק בשום דבר, אבל בואו נעבור באמת לראות מה קורה שם בזירה הסורית, בכל מה שקשור ומייחסים אלינו. קובי פינקלר, פרשננו, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, אז מיוחסת לנו תקיפה בסוריה, מה אנחנו יודעים לספר? קודם כל אפשר לראות מההתגברות של התקיפות במרחב הזה של סוריה בימים האחרונים את מישהו שמרשה לעצמו לפעול יותר מדי, ואתה מבין את הימים האחרונים גם של טראמפ, ואתה מבין גם את המציאות שסוריה משמשת קר נרחב מאוד לפעילות האיראנית, והאיראנים רוצים בכל מחיר להוציא לפועל פיגוע, ורוצים בכל מחיר לנסות להבעיר את האזור הזה, בכך שמשגרים כל הזמן עוד טילים מדויקים ועוד אמצעים ועוד פעילויות. הפעם מדובר במטרה דווקא רחוקה מגבול ישראל, מגבול עיראק איראן, מגבול עיראק סוריה גם כן, אלא קרוב מאוד לשטח ישראל, אותו אזור של בו החיזבאללה הולך ומשתלט בזמן האחרון, וכאשר פועלים שם מטוסי חיל האוויר הישראלי או מטוסי חיל האוויר הירדני או הטורקי, אינני יודע מי, הם פוגעים במטרה מדויקת, גורמים להשמדתה של המטרה הזאת. במהלך הפעילות האווירית הזאת נורים לעברם טילים, אבל בסופו של דבר כל המטוסים של אותה מדינה חזרו בשלום, וזה מלמד עד כמה ישנה נחישות במערב לכל אגפיו למנוע מהאיראנים להתחמש ולחמש את החיזבאללה באזור המרחב של המזרח התיכון. כן, אני רוצה לעבור איתך לזירה כאן. אתמול לצהל מודיע על כוונתו להרוס שתי קומות בית המחבל. כן, זה הסיפור היותר מעניין. בדקתי אתמול לשורו של דבר. צהל מודיע, למי הוא מודיע? למשפחה. ישנו עורך דין פלסטיני שאוטומטית יודע את הפעולות שלו, הוא מתחיל לנקוט עכשיו בצעדי סחבת. כלומר, הוא הולך ואותר, מה פתאום את שתי הקומות? המחבל הזה לא גר בשתי הקומות, הוא גר בחדרון קטן בקומה הראשונה. עוד פעם אנחנו נהרוס איזה חדרון קטן? עוד פעם נהרוס איזה חדרון קטן ונגיד את הסיפור הזה? אבל זה בית המשפט, זה כל הבעיה שלנו כאן. אין לנו שום... לא מצליח להבין את הסיפור הזה. אנחנו צריכים לבוא, לגלות נחישות, לבוא, להרוס, ואחר כך שישאלו את השאלות. אני איתך לחלוטין, וגם תשמע, עצם העובדה שפעלנו את שלשום רק, בצומת גוש עציון, הוציא הקב"ט שם, אזרח, הוציא את האקדח שלו שם, ירה במחבל הזה, לא שאל שלוש פעמים, לא התקשר לבית המשפט, לא התקשר למערכת הצבא, ישלף את האזרח, ירה במחבל הזה, הרג אותו,
יכול להיות שבאותו בוקר שבו נתפס המחבל וכל הסיילים שלו מסביב היו באים עם דיליינים ועם שופלים ועושים את כל הבית כה היה שם. אנחנו צריכים לגלות נחישות, לבוא להרוס את ביתו ולגרש את משפחתו. אנחנו יודעים הרי שראשי השבק בעבר ובהווה אומרים שלגרש את המשפחות זה למעשה הסנקציה הכבדה ביותר שהיא יכולה להשפיע. אבל אנחנו תמיד נחמדים שכמונו, בתי המשפט הולכים, מאפשרים להם. לא מצליח להבין את זה. סלח לי בוא שאני ככה קופץ לקובי, אבל אין מה לעשות, זה מוציא אותי מדעתי. יכולים לכם לקפוץ, אבל רוצה אנחנו לקפוץ למבזק. אני לא מצליח להבין את זה, אבל סליחה, אוקיי. טוב, קובי, אנחנו נמשיך איתך את השיחה הזאת אחרי המבזק. אנחנו נצא למבזק ומיד מיד. תודה, בוקר טוב. האולפן הפתוח, חזרנו לשעה השנייה, כאן מאולפן של ערוץ 20 בקריית אתא. אני רוצה רגע, גדי, לקרוא לך, לפני שנחזור לנושא ארצות הברית, לקרוא לך רגע הודעה של דובר צהל. בלב שלך רק זוהר ככה בו, אז זה שחדת. אז הוא כן. כן, הפנס, אדל, אוקיי. כדי שלא תסתכלו עליי, שיהיה לכם סנבור. אוקיי. מה יש? תדבר עם האייפון, מה אתה רוצה ממני? טוב, תחקיר צהל, הכוח הצבאי בגזרת יהודה היה בסכנת חיים. שים לב, אני קורא מהר, בתחקיר פיקודי מעמיק של אירוע תקיפת כוח צהל בלימות על ידי, אני קורא את הצבא, פלסטינאים ביום שישי האחרון, ופציעת פלסטיני מירי עולה כי הכוח הצבאי נקלע לסכנת חיים ממשית בעת שביצע פעילות אכיפה במרחב הכפר. עוד מעלה התחקיר כי במקום התפתחה הפרת סדר והכוח הותקף באלימות מצד מספר פלסטינים שביקשו לסכל את פעילות האכיפה. בשל כך ולאחר שפלסטינים סירבו להתפנות מהמקום, המשיכו לתקוף את החיילים. מפקד הכוח החל בנוהל מעצר חשוד שכלל ירי לאוויר. תוך כדי הירי שני פלסטינים תקפו באלימות את מפקד הכוח. פלסטיני אחד משך בכוח את המפקד, ופלסטיני אחרת נשקו בפראות. בשל כך נורא ירי, שים לב, לא מכוון, שפגע בפלסטיני אחר שנמנע על מפירי הסדר אלימים. עכשיו שים לב, במקביל לתחקיר הפיקודי, תארך בדיקה מקדימה על ידי מצח שתכלול גביית עדויות מפלסטינים ואיסוף מסמכים רפואיים. טוב, מצד אחד יש לכם גיבוי לעשות הכל, מצד שני אל תדאגו, אנחנו נחקור גם אתכם ונחקור את הכל. זה, אתה יודע, מרתיח אותי, אבל גדי, בואו נחזור ל... בואו נעבור לארצות הברית ברשותך, בואו אז נחזור לארצות הברית, ואנחנו איתנו על קו שגריר ישראל לשעבר בוושינגטון, דני אילון, בוקר טוב לך. בוקר טוב, בועז וגדי, וגדי ברכות, אני מכיר אותך הרבה זמן ברדיו חיפה, ברכות על הצטרפות ל... תודה רבה, רדיו צפון גם כמובן, אבל אנחנו עכשיו נדבר על... כן, ואנחנו נדבר עכשיו כמובן על מה שקורה, תודה על הברכות, על מה שקורה בארצות הברית. שמע, זה נראה כמו ניסיון הפיכה. האמת שזה באמת נראה ככה, ויכול מאוד להיות שיהיו כאלה שיסתכלו אחורה על כל הצעדים שנקט טראמפ. אני מדבר על טראמפ באופן אישי, לא הממשל שלו, כי בממשל שלו אנחנו יודעים שהיו קולות נגד זה, אבל אתה יכול לראות שהיה פה איזה מין מהלך כמעט מחושב. בכל מקרה, אני חושב שזה גול עצמי לטראמפ ולרפובליקאים. הם הלכו צעד אחד רחוק מדי, ואנחנו, התוצאות יכולות להשפיע גם על הבחירות בעוד שנתיים של הקונגרס, וגם בעוד ארבע על הבחירות לנשיאות הבאה. השאלה אם טראמפ יוכל אחרי מה שקרה אמש, אם הוא יוכל בכלל לרוץ בבחירות הבאות, אם זה לא, אתה יודע, באיזשהו מקום, שמעת לו את השטיח מתחת לרגליים. ממש כך, אבל צריך לזכור שיש לטראמפ עדיין יש בסיס אוהדים חזק ביותר. גם היום, כן, כמעט יותר מ-50% מכל הרפובליקאים שהצדיעו לו, מאמינים שהבחירות זויפו. אז מתוכם יש בוודאי לפחות חצי גרעין קשה ביותר, ואם הוא ירצה לרוץ, אז הוא בהחלט יכול לפצל את המפלגה הרפובליקנית. שהוא גם כבר מכיר אז את המנגנון, יהיה לו יותר קל לרוץ בפעם הבאה. השאלה אם, אם כל מה שקרה עד עכשיו, שטראמפ כל הזמן טוען, גנבו לי, וראינו את טוויטר חוסמת אותו בלילה, את הציוצים שלו בעניין הזה, גנבו לי את הבחירות, הגנבו לי את הבחירות הזה, זה לא בעצם הכנה, דני, להמשך? לראות, אני מתכוון להתמודד, ואני ממשיך, ועל זה אני ארכב עד לבחירות הבאות? כן, ממש כך, הוא ממש תכנן את זה, אבל מה שקורה עכשיו, ובאב שקרה במיוחד מה שקרה הלילה שם בוושינגטון, מרחיק ממנו את כל מוקדי הכוח העיקריים במפלגה הרפובליקנית, אפילו פנס, הסגן הנשיא שלו, הסתייג ממנו. טראמפ תקף את פנס אתמול, זה היה הקטע המדהים, תוך כדי הוא תקף את מייק פנס. נכון, כי הוא רצה שמייק פנס ינהג באופן שרירותי, ולמרות שזה מין, הייתה ישיבה פורמלית
של הסנאט לקבל את התוצאות הבחירות על ידי האלקטורים, אז הוא רצה שפנס לא יקבל אותם, שזה דבר כמובן שהוא מופרך לגמרי. אז פה הוא מרחיק ממנו, זה הבעיה עם טראמפ, וזה הבעיה הישיבתית שלו, שהוא מרחיק ממנו גם את טובי וקרובי אוהדיו. כן, וראינו את ביידן שבעצם עכשיו ככה הולך להתמודד עם תקופה לא קלה בארצות הברית. גם המתנגדים של טראמפ, התומכים של טראמפ שמן הסתם ימשיכו לעשות צרות, הרי זה לא ייגמר היום ומחר, וגם הנושא הכלכלי. איך אתה רואה את ההתחלה של ביידן? אני חושב שתהיה לו התחלה קשה ביותר. אני חושב שהוא יצטרך להקדיש את כל המשאבים שלו לניחוי הקרעים בארצות הברית. אני לא חושב שהוא יצליח, אבל הוא בהחלט צריך לנסות. הנושא הכלכלי זה דבר שהוא באמת לא היה דבר כזה כמעט 100 שנה, שמאז המשבר הגדול של 1929, הוא יצטרך להקדיש את כל כולו לכלכלה, לאיחוי הקרעים, וזה לפני שבכלל הוא מגיע לנושאים של מדיניות חוץ, וכמובן מבחינת המדיניות הפנים, יש לו עדיין את כל הסיפור הזה של ההגירה, והנושא של הבריאות, בעניין של הכלכלה הפיסקלית, כולל מיסוי, שהוא כנראה יהיה לחץ עליו להעלות מיסים, הוא יהיה במצוקה נוראית, כי הוא יהיה למעשה בין הפטיש לסדן. כלומר, אנחנו לא ישראל, שאנחנו מודאגים מההיבט הישראלי, אנחנו לא צריכים להיות בלחץ, לפחות בתחילת הדרך, כי הוא לא, אנחנו לא נספר, הוא לא יספור אותנו לפחות בהגה הזאת בתחילת הדרך. בוודאי שלא. זאת אומרת, הוא לא יספור את הפלסטינים, בוא נאמר כך. כי מבחינתנו, אתה יודע, אם הוא לא בא ולוחץ עלינו, אין לנו פה שום בעיה מהבחינה הזאת, נכון, וטוב שכך. אנחנו רק צריכים לשים לב לדבר אחד, פה צריכים באמת לעבוד קשה עם האנשים, ואני מניח שכבר עושים את זה, עם האנשים שמקיפים אותו, במיוחד טוני בלינקן, יהודי טוב, שהוא יהיה שר החוץ האמריקני, הנושא האיראני. אני חושב שהנושא האיראני הוא הדבר הכי חשוב, גם על האמריקאים בסופו של דבר, כלומר, במדיניות חוץ, אני מקווה מאוד שהוא לא ירוץ באופן אוטומטי להסכם הגרעין הכושל הזה, ואני מקווה, והיו כבר קולות שזה לא יהיה ללא תנאי, זאת אומרת, יש פה עכשיו להעלות את הרף ולהציף תנאים נוספים איראן, אם זה יהיה כך, אני חושב שמצבנו ומצב האזור יהיה הרבה יותר טוב. דני אלון, שגריר ישראל לשעבר בוושינגטון, אנחנו מאוד מודים לך על הדברים. תודה ובוקר טוב בוקר ושקט טוב. בעיקר. בוקר טוב. אז כן, אתה רואה, גדי, שם בארצות הברית בלגן, כאן בארץ, בצפון תוקפים, בתוך הבית תוקפים, ככה זה עובד, ותמיד מנסים לעשות ככה השוואות בין מה שקורה לאמריקה לבין ישראל. אני חושב שאנחנו רחוקים מאוד במה שקורה שם למה שקורה כאן, אבל כמו שאמר גם דני, אתה יודע, וגם השאלה שלך בסוף מוכיחה שוב את הטענה שלי כל הזמן, שאנחנו יותר מדי תלויים בארצות הברית, ואני לא מקבל את כל אלה שעכשיו אלה אומרים, מה אתה רוצה, איך אתה יכול, מה אתה... זה... יש גם כאלה שום שחוק איזה כוכבית, אתה יודע, עוד כוכב נוסף עוד בדגל, כן. בדגל האמריקאי, ואנחנו את... לא. כן. לא, אני לא, אני חושב שאנחנו כן. אנחנו לא במציאות שצריכה להיות, אבל אנחנו כן בהתנהלות, כי אם אנחנו בונים ביהודה ושומרון על פי איזה אף, איזה צד האף של הנשיא בארצות הברית, או תראה מה קורה, כל האטרף כאן של הישראלים, על זה שרצו שטראמפ ימשיך בתפקידו, ואני אומר לך שאני בראשם... אני מאוד רציתי שהוא ימשיך בתפקידו, כן. חבל שלא יכול להמשיך 200 שנה. כן. אבל אני אמרתי את זה כבר לפני כמה חודשים טובים, אתה יודע, הרבה לפני עוד שהתחילו הבחירות בארצות הברית, שבסופו של דבר אנחנו נגיע ליום שאחרי טראמפ, גם אם הוא ימשיך עוד 4 שנים. אבל פה הסליחה שאני קוטע אותך, קח בחשבון שאנשים בלתי צפויים, לך תדע אם בקדנציה השנייה טראמפ לא היה מתהפך עלינו בשלב מסוים. אתה יודע, 4 שנים אחרונות, למרות שנדמה אחרת שהוא היה איתנו, אבל... לדעתי היה הולך עוד יותר קדימה, והיינו עושים פה עוד יותר דברים יפים. חבל לי שהוא לא ממשיך. אבל שוב, זאת הבעיה, שאנחנו צריכים להתנהל על פי מה שקורה שם. אתה רואה, אתה אומר בעצמך, מעניין אם הוא היה הולך לכאן או לשם. מה זה מעניין? לא מעניין. אנחנו צריכים כאן לבנות בארץ ישראל, בלי לשאול. בוושינגטון לא בונים בניינים על פי המצב רוח של נתניהו, או בשוויץ לא בונים על פי המצב רוח הישראלי, או באיטליה. לכן אתה צריך ממשלת ימין חזקה יותר, שיכולה לבצע, להוציא לפועל החלטות. קוראים לזה משילות, מה שגם חברי היקר, הרצל חג'אד, אביה של שיר זכרה לברכה, שנמצא איתנו לקו, גם הוא, אני חושב, יאמר כמוני, צריך משילות, ואנחנו לא רואים שזה קורה. בוקר טוב, הרצל. בוקר טוב לכם. בוקר טוב. אז אתה רואה צהל אתמול מודיע על כוונתו להרוס
שתי קומות של בית המחבל שרצח את אסתר אורגן, זכרה לברכה, ואני לוקח את הדברים שאמר לנו קודם קובי פינקלר, ואתה יודע, זה עוד יושב לי בראש. הוא אומר, תשמעו, תשימו לב, צהל הרי, למה הוא מודיע על כוונתו ולא ישר בא להרוס? לכאורה, כדי להכין את העתירות לבגס, לתת להם להתכונן, לתת להם זמן, וזה חתיכת הזיה. אף אחד, תראה, אף אחד במדינה לא יודע איך זה עובד. זה עובד מאוד פשוט. תפסו את המחבל, למחרת המוקד הגנת הפרט, מי שלא מכיר אותו, ארגון, התקציב שלו 15 מיליון שקל בשנה בערך, על ידי מקבל תרומות מהאיחוד האירופי, מהרשות הפלסטינית, מהקרן החדשה לישראל ומהאום, מתייצב בבית של המחבל. הם עצרו את המחבל במשפחה שלו, לוקחים פרטים, מייצגים אותם בחינם. הם משלמים מעורכי דין, אבל המשפחה מקבלת ייצוג מצוין, ממש מעולה, חינם אין כסף, ובאותו רגע הוא מקבל הגנה משפטית מדהימה. הם הולכים איתו לבתי המשפט, הם מייצגים אותו, הם נלחמים בשבילו שלא יחסו לו את הבית, הם באמת, הם מומחים בכל הפרטים יותר מהטובעים של, של הממשלה, של התביעה שלנו, של הפרקליטות, סליחה. ו... תקשיב, זה פשוט מטורף. עכשיו, אני שומע שאתה אומר את זה, הרצל, ואני פשוט, אתה יודע, זה מקומם. שאנחנו באים, ואנחנו מאפשרים להם את הסיוע הזה, אנחנו צריכים לבוא, ואמרתי את זה קודם בשיחה עם קובי, קובי פינקלר, אמרתי את זה, אנחנו צריכים לבוא, להרוס, ואחר כך אנחנו נשאל את השאלות. יותר מזה, אתמול או שלשום היה פיגוע בגוש עציון, כבר לא זוכר, כל יום יש, אתה יודע, בתקשורת הגדולה, לא מתבר, ואז לא מתבר, רק אתם מדווחים כל הזמן את הדברים האלה. אתה לא שומע את זה באף מקום. היה בגוש עציון מחבל שיצא עם סכין, וירה בו הרבשת שם, אתה פשוט מעולה, פשוט הרגת מחבל במקום, זה מה שצריך לעשות. אחד כזה, צריך להרוס לו גם את הבית אתמול, לא רק אלה שרצחו. ולגרש את משפחתו, ולגרש את משפחתו. אני חבר בפורום בוחרים בחיים, מעל 150 משפחות, כולם, מכירים את כולם, בועז מכיר אותנו. אנחנו בנינו חבילת הרתעה. זה לא עוזר רק לגרש, זה לא עוזר רק להרוס. יש כל מחבל בא מאזור אחר, יש כאלה תושבי ישראל, יש כאלה אזרחות ישראלית, יש כאלה תושבי הרשות, יש כאלה מאז. כל אחד צריך להתאים לו חבילת הרתעה, שהיא נופלת עליו ועל המשפחה שלו תכף אחרי הפיגוע. תעשה את זה פעם, פעמיים, 10 פעמים, שזה כולל גירוש, הריסת בתים, אי החזרת גופות מחבלים, עוד מלא דברים. מי שבישראל לקחת לו את התעודת זהות, מי שברשות לקחת לכל המשפחה שלו, כל הגרעינית, לקחת להם את אישורי העבודה, לא לחודש, 10 שנים, לתמיד. ואתה מדבר על זה, ויש כאלה שמדברים על חיסונים למחבלים. על זה אנחנו גם נלחמים. בוא אני אגיד לך משהו. החליטו לחסן את המחבלים ביחד עם כולם, את המחבלים בכלא. פנינו לשר אמיר אוחנה, אמרנו לו, איך זה יכול להיות? במשמרת שלך אתה מוכן שיחסנו מחבלים לפני משפחות שכולות, לפני אזרחי ישראל אפילו? אמר לי, אנחנו עושים, אמרו לנו די זה, אנחנו נעשה הכל שזה לא יהיה, הוציא הוראה לא לחסן אותם. בא גרוטו, שאני חושב שבכלל שהוא התפטר, אני לא יודע מה הוא עושה עדיין בזה. הוא אמור לסיים את תפקידו עוד מעט כמשנה למנכ״ל משרד הבריאות. שמע את השר אוחנה, אמר לו, נק, מה שנקרא, ככה במילים האלה. הוציא הוראה של לחסן את המחבלים לפני המורים אפילו. אתה מבין, המשחקי כבוד של הפקידים האלה שעושים, בגלל זה אנחנו כל הזמן, זה משגע אותי. יש ימין בשלטון, והפקידים עושים מה שהם רוצים. אתה מבין? זה לא ייתכן שהוא יוציא הוראה, זה ממש הוראה בשביל לעשות לשר, להגיד לו, אתה לא תקבע פה, לשר שחרר על בתי הכלא. אני אקבע מי יקבל את החיסונים והם יקבלו את זה, יש לי כתבה. שהוא אמר, לפני המורים אפילו, לא מדבר על משפחות שכולות. כן. למה אני כמשפחה שכולה לא אקבל חיסון לפני המחבל? יש לנו בקבוד פרפור. לא יאומן כי סופר לשמוע את זה, זה פשוט מדהים, זה מקומם. אתה מבין? יש עוד כל כך הרבה דברים עזועים פה. מחבל עשה פיגוע, צריך להרוס את הבית. בכלא הוא צריך לשבת בתנאים הכי קשים. מחבל שרצה, או מחבל בכיר תקרא לזה, או ראש חוליה, צריך לשבת בכלא בחדר לבד 24 שעות. לבנות לו תא לבד, לקבל 3 ארוחות לחדר עם חמגשית, לציור פה שעה לציור אולי בחוץ ככה שיתברר שיהיה לפי החוקים הבינלאומיים, ואיך קוראים לזה, ולא כמו היום, שהם עושים חפלות בבתי הכלא. אתה יודע איזה חפלות? בוא נספר לך משהו הכי קטן. היינו אז עם ארדן עוד שהיה שר הזה, פנינו אליו כמה פעמים על החפלות בכלא. אמר לנו, תקשיבו, פתרנו את הבעיה, הם לא מבשלים יותר בחדרים שלהם, אין דבר כזה. אתה אומר בתור בן אדם נורמלי, אז אמר עכשיו, יש חדר אוכל, הם באים שתבנים 3 ארוחות לפי תפריט ששב"ס קבע, והכל בסדר.
דרך קשרים שלנו בכלא עופר, מה התברר לנו? שבנו להם חדר אוכל חדש, מפואר, עם כל המכשירים הכי חדשים שיש, והם עכשיו עושים להם ארוחות יותר מפוארות, וממשיכים לאכול בחדרים. כן. אתה מבין? יש פה הזיה שהמחבלים, כן, ברגע שהם עושים פיגוע, הם עולים לדרגה של מוגנים, ושל לפנק אותם בכל דרך. אנחנו הרצל עוד נדון איתך בנושאים האלה, לצערי יש לנו כל שני וחמישי אירועים קשים כמו שאתה אומר. אין הרתעה, אין הרתעה, אין הרתעה, צריך להיות הרתעה. המשילות, אני מסכים איתך לחלוטין, הרצל חזר, ואני מאוד בקצרה ממש. עוד משהו אחד קטן, בועז. אני שומע, השב"כ עוצר 500 פיגועים בשנה, עוצר, תקשיב, הם עוצרים את זה בהוצאות של מיליארדי שקלים. אם תהיה הרתעה אמיתית, אתה כמעט באפס שקלים, תעשה מניעה לא פחות טובה ממה שהם עושים. כן, רק צריך לומר שמעבר למה שעוצרים, יש עוד אלפי פיגועי אבנים ותברה. אבנים ובקוקי תברה ותרש החיים. אירועים עשרות ביום שאף אחד לא יוצר ולא יכול לעצור, כי הוא לא מנסה לעצור. והפורעים שמתקרבים לחיילים, ואחד יוכלו להוציא סכין ולקרוא את החיילים. הרצל חג'אג', אני מאוד מודה לך, אנחנו חייבים לצאת להפסקה. תודה רבה על הדברים. תודה לך, תודה לגבי. בשורות טובות, בעזרת השם. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נמשיך. חזרנו, חברים יקרים. גדי, אנחנו יותר מדי רציניים הבוקר. אין חיוך פה, אין זה, אתה יודע, אני רגיל ככה. איך אתה רוצה לחייך בבוקר אחרי מה שאתה רואה בזה, איך? לא יודע, צריך. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. איתך תמיד. בוא, קצת אלה, הכל כזה בקליל, הכל... טוב, תשמע, אתמול השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה הגיע לאולפן הסיפור המרכזי, והוא שם מתראיין אצל אראל סגל ואצלי, כשאני הייתי כאן באולפן בקריית אתא. רעיון ככה סובב ארץ, מה שנקרא, ואנחנו רוצים לראות קטעים מהרעיון הזה, שהוא בעיקר היה התשובה לרעיון, אם ראית אותו גדי עם בנט, נפתלי בנט יום לפני כן, הרעיון הזועם וזועף שלו, והנה התשובה של אמיר אוחנה, בואו נראה. אני רוצה לנסות להסביר עד כמה האירוע הזה הוא דרמטי. חוק יסוד הממשלה דורש שפתיחה בחקירה כזאת נגד ראש הממשלה, תר על ידי היועץ המשפטי לממשלה באופן אישי. זה לא נדרש לגבי חקירות ברגיל, אבל פה נדרש אישורו של היועץ המשפטי. עכשיו, אני לא מתאר לעצמי תרחיש שבו החקירה שאולי צפויה להיות החקירה החשובה ביותר בתולדות מדינת ישראל, האישור לה ינתן ככה בשיחת טלפון בעל פה או באיזה פגישה בעל פה, אלא הוא צריך להיות בכתב, הוא צריך להיות מנומק, כדי שביום מן הימים אפשר יהיה לבחון את סבירות החלטתו, את המניעים שעמדו מאחוריה, וזה כנראה לא קרה. Mm-hmm. כי אחרת היועץ היה מיד מנפק את האישור שלו בכתב, מראה את התאריך, okay. שזה היה לפני תחילת החקירה, ולא אחרי תחילת החקירה, ומוכיח לבית משפט. הוא ניסה בהתחמקויות להגיע לבית משפט, להגיד, היו אישורים, הם ניתנו במהלך הישיבות שהיו. אבל סליחה, אומר לו בית המשפט, זה לא מה שביקשנו. איפה האישורים הכתובים? אם היו ישיבות, נע את פרוטוקולי הישיבות. את הדבר הזה, היועץ המשפטי לממשלה לא סיפק. אנחנו נצטרך לחכות ולראות מה הוא ישיב לבית המשפט. המכתב שהוצאתי בשלישי במאי, ביום שבו הודיע היועץ המשפטי לממשלה שהוא יהיה ממלא מקום פרקליט המדינה, ואני כתבתי כך, אני כופר בסמכותו הנטענת של היועץ המשפטי לממשלה, כפי שעולה מהמכתב ששלח היום להנהלת הפרקליטות, למנות עצמו לממלא מקום פרקליט המדינה, ולשאת באחריות הניהול מקצועית הכוללת לעבודת הפרקליטות, מכתב שהוציא היועץ מבלי שנועץ ומבלי שידע את החתום מטה, אותי, כן? כן? היועץ איננו יכול לקחת בתפקיד פרקליט המדינה בהיעדר כל מקור חוקי לכך. עדיין במדינת חוק וכולי וכולי, ויש שלל פרסומים שקשה לי מאוד להאמין שנפתלי בנט לא ידע אותם, לא ראה אותם, כשהוא ישב כאן אתמול ואמר לכם שאני מיניתי את היועץ המשפטי לממשלה כממלא מקום פרקליט המדינה. כמובן, זה פשוט, אני לא רוצה להגיד שקר מוחלט, אבל טעות וכולי. עכשיו, הוא אמר עוד דבר. כן. הוא אמר עוד דבר. מה כבר אמיר אוחנה עשה בתפקיד שר המשפטים? והוא השוון את הכהונה הארוכה של איילת שקד כשרת משפטים בממשלה הרגילה, כן. לא ממשלת מעבר, 4 שנים היא הייתה שרת משפטים, לכהונה של שנה או אפילו טיפה פחות משנה שלי בממשלת מעבר. ואני אגיד לך מה עשיתי בשנה הזאת
שאילת שקד לא עשתה 4 שנים. קודם כל, לא השארתי את המנכ"לית של ציפי לבני. מזה המנכ"לית משרד המשפטים, אמי פלמור, שציפי לבני מינתה לתפקידה, ויחד עם אילת שקד משך כל כהונתה, לא השארתי אותה בתפקיד. זה דבר ראשון. דבר שני, בפעם הראשונה, וזה אני הכי גאה בו בתור שר משפטים, בפעם הראשונה בתולדות המדינה, עשיתי מה שלא עשתה לא אילת שקד ולא אף שר משפטים לפניה. קיבלתי בממשלה החלטה, שעברה אגב פה אחד, בניגוד לעמדתו של היועץ המשפטי לממשלה. דמיין בנפשך ש-70 שנותיה של מדינת ישראל, תמיד כשהיועץ המשפטי לממשלה אמר, רבותיי, יש מניעה, הממשלה התיישרה, דיה ועברה הלאה. אבל בזמני, רגע, וזה לא הכל, יש עוד הרבה. בזמני הממשלה הצביעה נגד היועץ המשפטי, ושמה אותו במקומו. יועץ, אתה יכול לייעץ, אפשר לקבל את זה. אבל לך, אמיר, יגידו לך, השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, יגידו לך, הכל טוב. אבל יש עוד, יש עוד. אני אתן לך, אבל אני אתן לי... מה עשה אמיר אוחנה כשר משפטים? לא, למה זה כל כך מרגיע? אני אשאל אותך לברך. כל מקום שהילד הלכה, אחרי שאני הייתי שר משפטים, אמרו לה, תראי, אמיר אוחנה בחצי שנה עשה מה שאת לא עשית 4 שנים. כי מה, כי הילד שקד לא התעסקה בפרקליטות, זה הסיפור, ואתה כן העזת, אבל הם סיכלו אותך בסוף. חכה, יש עוד דברים שעשיתי, כן? אני מנעתי את כניסתן לתוקף של תקנות סדר הדין האזרחי, שזה מהפכה משפטית שציפי לבני התחילה איתם, כן? המשיכה אותם, ואני בלמתי אותם. עכשיו ניסנקורן החזיר. אני הקמתי ועדת בדיקה למש... ברשות שופט נגד עמדת היועץ המשפטי, בבקשה, עוד רגע, ואני אגיד לך, רגע, ואני אגיד לך מה לא עשיתי. לא אמרתי שיש לי אמון בלתי מסויג ביועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, ופעלתי כדי להגן ולשמור על כל השחיתויות שיש במערכת. אני הגשתי את חוק היועמ"שים, שאומר באופן מאוד פשוט, השר ימנה את היועץ המשפטי של משרדו בדיוק באותו אופן שהוא ממנה מנכ"ל. הדבר הזה היה יכול להיות גן עדן של משילות, כן? שרת המשפטים אילת שקד העבירה אותו בוועדת השרים, היא הייתה יושבת ראש ועדת השרים, בכפוף לכך שיוצמד להצעת החוק הממשלתית שתגיע בהמשך. כשהגיעה הצעת החוק הממשלתית חשכו עיניי. לא מינוי אישי, אלא טיטור, שמתוכה ליועץ המשפטי לממשלה יש 2.5 מתוך 5 אנשים, זה 50%. כן. רגע, 1, 2, כבר 7 שנים. לאותו יועץ משפטי, אנחנו מכירים את הפוליטיקה הישראלית, רוב השרים יכהנו עם יועצים משפטיים שהם לא מינו ואינם יכולים לפטר, וג' עדיפות לעובדי המדינה, כך שאם חשבת להכניס דם חדש, רעיונות חדשים, לשירות המדינה, לא, לא, עדיפות לעובדי המדינה. זה הצעת היועמ"שים שהילד שקד חתומה עליה כשרת משפטים, שלא תגיד לי אבל נתניהו, היא חתומה על זה. אין היום אמון ציבורי בפרקליטות, או לפחות הוא בשפל של כל הזמנים, תחת שי ניצן ותחת אביחי מנדלבליט, ממלא מקום פרקליט המדינה. ואילו הוא היה באמת ממשיך בתפקידו, אני בטוח שהוא היה תורם לנושא הזה. מה לעשות? לא קיבלנו 61 מנדטים כדי להמשיך ליישם את הדברים שאנחנו מאמינים בהם. אני מקווה מאוד וגם מאמין שכשהוא רואה לנגד עיניו את התפקוד של ראש הממשלה, הן בחיסונים, ואם תרצו נרחיב על זה, אני מבין שמחר מגיע עוד משלוח של חיסונים, הן בנושא שלום, שזה פריצת דרך מדינית אדירה. כל הסכם שלום כזה חובו אפשרויות כמעט אינסופיות, פוטנציאל של שיתופי פעולה כלכליים, תיירות, שיתופי פעולה ביטחוניים, ביטחון, תחשבו מה זה עושה למדינת ישראל. ואני חושב שאנחנו בבחירות האלה נזכה לאמון. קודם כל, הייתה לפחות בעבר לי הערכה, ואני חושב שהדדית אפילו, לנפתלי בנט. אני כמובן מתרעם על מה שהוא אמר פה אתמול, שזה פשוט שקר גס, כן? אבל אני בטוח שלו נהיה במצב שכדי להרכיב ממשלה לאומית ימנית לטובת מדינת ישראל, בנט יצטרך להיכנס. אני חושב שהוא, אתה יודע, אדם צריך בסוף לעמוד בפני מצפונו ובפני מצביעיו, ולהגיד להם איך מנעתי הקמת ממשלה כזאת. לטובת הקמת ממשלה, אני לא רוצה להגיד לך אם מי נמצא בצד השני, או ללכת לבחירות חמישיות, שזו גם אופציה, אני מקווה מאוד שהיא לא תתממש. ואני סבור שאכן, במידת הצורך, ככל שנגיע לכך, נוכל להקים ממשלה לאומית, ימנית טובה. הליכוד בראשות נתניהו יהיה, ככל הנראה, ואני מעריך כך, כן. המפלגה לא רק הגדולה ביותר, המפלגה הבאה אחריה תהיה בערך חצי או פחות מחצי מגודל הליכוד. לכן אין סבירות שמישהו אחר יעמוד בראשות הממשלה זולת נתניהו. דבר לעניין, אוחנה. גדי, אין פה... אוחנה, שר לביטחון פנים, היה שר משפטים מצוין, לדעתי, ושר לביטחון פנים לא פחות טוב.
כן, בהחלט פוליטיקאי מצוין, וראינו את הדברים שלו על דברי בנט, אני חייב לומר שהם חלק נרחב ומסכים. טוב, אנחנו נצא חברים להפסקה קטנה, מיד מיד אנחנו נשוב עם עוד כמה נושאים סופר מעניינים, ואנשים שאתם אוהבים לשמוע מיד. חזרנו חברים יקרים, גדי, תמיד שאני רוצה להירגע אחרי היום הזה, אתה יודע, היא יודעת לעשות את זה יפה, כי הכל ברוגע ובנחמדות. רק התחלנו את היום. כן, כנרת ברשי שלנו, בוקר טוב. בוקר טוב, מה נשמע? בסדר, את יודעת, את יודעת תמיד ככה להכניס מה שצריך, אבל אנחנו מקשיבים ונהנים, צריך לומר, נהנים מזה שאנחנו סובלים. אז את יודעת, אני מסתכל על מה שקורה במערכת המשפט, איך אמרתי אתמול בסיפור המרכזי, הזכרתי מתוך קלטות מנדלבליט, איך אמר מנדלבליט, הסירחון עולה עד לשמיים, ואני עוד אהיה עד בסיפור הזה. איך זה בינגו לקחת מכאן, קופי, פייסט, לסיפור עכשיו עם נתניהו. איזה יופי. ממש כך, ממש כך. מנדלבליט באמת עושה פה שערוריות, הוא באמת, הוא מדרדר את ה... תקשיבו, אנחנו מדברים כל כך, אנחנו מבקרים כל כך את המערכת המשפטית והפרקליטות וזה. בסופו של יום אנחנו חייבים להזכיר שזה באמת אחד הגופים הכי בין חשובים בדמוקרטיה, ואנחנו רוצים לשמור עליו, ואנחנו רוצים אותו איכותי, ואנחנו רוצים אותו טוב, ובגלל זה אגב אנחנו נלחמים, בניגוד לכל הטרלול שאנחנו שומעים מסביב מאנשים אחרים. והוא לקח את המוסד הזה, את הדבר הכל כך יקר הזה, עשה בו שימוש ציני, עשה בו שימוש בלתי חוקי בכוח שניתן לו. הוא ושי ניצן וליאת בן ארי וכל הדבוקה הניהולית הזאת שיושבת שם ומשתמשת במשאב ציבורי כל כך יקר, אגב הוא יקר גם כלכלית, אבל הוא יקר כל כך למערכת דמוקרטית כדי שתתפקד, והוא עושה שם אשמות, עושים שם אשמות, עושים שם, לוקחים את זה, מייצרים שם דברים לתועלת האישית שלהם בניגוד לחוק. אתה יודע שכשפרקליטי נתניהו ביקשו ממנו את האישור לפתיחת חקירה, והוא זה יוזל... כפי שבועז הגדיר קודם הצטלה. צריכים ניירות. איפה הניירות? איפה האישורים? תעשה להם תיירה, כמו שאומרים בקטע. הגשלשים, כן. וכשהוא בא ונותן מזכר, וכתבו יפה פרקליטי נתניהו, הוא מזלזל בבית המשפט. אנחנו רואים איך הוא מזלזל בבית המשפט. עכשיו תבינו, שאני לא, אתה יודע, לא אפול מהכיסא, אם אני יודע גם שהוא זייף עכשיו מסמך חדש, אוקיי? כאילו הוא אישר את החקירה בדיעבד. הרי אם היה לו את המסמך, הוא היה מציג אותו, הוא לא היה מציג עכשיו מסכר. מאחר והוא לא הציג מסכר, מאחר והוא לא הציג מסמך, אנחנו מבינים שאין לו את המסמך הזה. אנחנו מבינים שהמסמך הזה לא קיים, אוקיי? ואני לא טיפול לי הלסת, אם אני יודע שהוא זייף גם מסמך, כדי להציג כאילו הוא אישר את החקירה הזאת, כנרת, כנרת, לי טיפול הלסת, כן? אם הוא לא יזייף את הפרוטוקול. עד כדי כך, אין לי שום אמון במערכת המשפט, אין לי שום אמון באיש הזה שאמר עליו, אמר עליו היועמ"ש הקודם, שהוא איש לא אמין. הוא אמר, הוא לא אמין. האיש לא אמין, אז למה שאנחנו נאמין? אגב, לא רק היועמ"ש הקודם, אמרו את זה גם כל הפרקליטים שנגעו בתיק שלו עצמו, אמרו שהוא בן אדם לא אמין. אמרה את זה, אם אתה תקרא את הדוח של טוני למברגר, אם אתה תקרא את מה שהיא כתבה על האיש הזה, היא ממש הציגה אותו כגייס חמישי של המערכת, אוקיי? אתם חייבים להבין את זה. וכשמסתכלים על כל התמונה ואנחנו רואים את ההתנהלות שלו עכשיו, ואנחנו רואים את התיק של אותה אזרחית שנסגר, ואנחנו רואים עוד שני תיקים של שני אזרחים שגם כן אומללים, נאלצו ללכת לחקירה בשבת. בשבת שבדרך כלל... אז מה יאמר האזרח הפשוט? מה יאמר האזרח הפשוט אחרי כל הדברים באמת שאנחנו שומעים כאן עכשיו? זה... מה אנחנו פריירים? זה מה שהוא יאמר. תלוי את מי אתה שואל. אם אתה שואל את קאפ רק לא ביבי, יגידו לך שהמערכת נפלאה והם רוצים מערכת כזו מושחתת. הם אומרים את זה רק בשביל להפיל את ביבי, בתוכם הרי הם יודעים שהמערכת מושחתת. ברור לגמרי, זה אותם אנשים שאמרו בזמנו ב-2007 יחד איתי שהמערכת הזאת רקובה. נכון. רק שתבינו, הם אמרו על שי ניצן עצמו שהוא רקוב, זה אותם אנשים, המניע שלהם הוא אחד. הם חושבים שבאמצעות הליכים משפטיים לא חוקיים
יפילו ראש ממשלה, זה יספק אותם, והם מעיזים לקרוא לעצמם דמוקרטים. שזה האבסורד הכי גדול שיש, אוקיי? אבל מהצד השני, בואו לא נתבלבל. גם פה יש צד שני שנזכר רק עכשיו לנהל איזשהו מאבק על הצדק, וטוב שמאוחר, אבל לפחות מתחיל המאבק הזה, ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נראה את הפירות שלו, ואני יודעת שראש הממשלה הוא מה שנקרא, לקחו אותו כדי לנהל את כל המאבק הזה, זה צר לי מאוד, כי לא משתמשים רק בראש הממשלה, משתמשים גם בציבור שלם שתמך בו, ופוגעים בנו ובתהליכים שמדינת ישראל צריכה לעבור, והתהליכים היפים שהוא מוביל אותנו אליהם, ואני, כאילו, תראו את האבסורד, אוקיי? אפילו האבסורד התאבד, תסתכלו מה קורה. אותו בני גנץ, שאמר שבנימין נתניהו לא יכול לבחור פרקליט מדינה, בגלל שיש נגדו כתב אישום שכבר הוגש, הוא היום יושב כשר משפטים, כשר משפטים! הוא יושב כשעוד התיק בממד החמישי לא הגיע להכרעה. אתם מבינים את האבסורד? אני לא יודעת אם מישהו שם לב לגודל האבסורד, אבל זה גודל האבסורד. זו המערכת, ככל שאתה תצא נגד ביבי, אתה יכול לעשות איזה עבירה שבא לך ולהיות באיזה ניגוד עניינים שאתה רוצה. אני אקח את זה לצד הפוליטי, כי אנחנו חייבים להתקדם, ואני יכול... גנבתי את זה מכחול לבן, כי לא נשאר כלום, לא כחול, לא לבן. אז אפשר לקחת להם את הסלוגן. נשאר לבד, אימא. זהו, הוא נשאר גנץ והאוזן, ב-M16. אז אנחנו חייבים להתקדם, כי אנחנו מסיימים את התוכנית קצת קצר יותר היום, אז קצת מוקדם יותר היום. כנרת בראשי, כרגיל, תענוג, תודה רבה לך. שיהיה בוקר טוב. תודה רבה לכם, יום טוב. תודה, תודה. ואנחנו גדי כבר נתעדכן בנתוני הקורונה והסגר, לאן אנחנו הולכים. אתה לא מעט מתעסק כאן בתחום הזה, ותשמע, מצבנו... לא טוב, אבל אנחנו ממש רואים את האור בקצה המנהרה. מצבנו לא טוב, אבל צריך להסתכל שיש את החיסונים, ואני לא מצליח להבין את אלה שגם מותחים ביקורת באיזשהו דרך על ראש הממשלה, אומרים, מה הוא אומר? הנה, הוא הצליח להביא את החיסונים, משל מיליוני החיסונים של מודרנה בדרך לארץ, האם יגיע המשלוח הראשון למעלה מ-100,000, ואני חושב שרק צריך לברך על כך, אבל שוב, צריך, אנחנו טוב. צריכים לשמור על עצמנו. אז בואו נשמע קצת עדכונים, הלל ביטון רוזן, בוקר טוב. הלל, בוקר טוב. עוד לא על הקו, עוד מטויה על הקו. אתה, כמו בגע, אם הזכרנו את הגשש, אני על המרפסת בבית, אתה זוכר? אז איפה הם הגששים של פעם, ככה? הם אקטואלים תמיד, זה לא משנה. לפני שחלקם לא התעסקו בפוליטיקה וזהו. הנה, הלל איתנו, בוקר טוב, הלל. בוקר אור בועל. אז בואו תיתן לנו קצת נתוני קורונה והסגר שהולך להיות, מה הולך להיות, מתי הולך להיות, מה קורה? כן, אז ככה, קודם כל, מבחינת נתוני קורונה, אין לנו בשורה מעודדת הבוקר, הנתונים ממשיכים להיות קשים. פרופסור נחמן אש אומר לפני זמן קצר, שהפעם בסגר הזה אין מנוס מכלל המגזרים, בכלל האזורים בארץ, להישמע להנחיות. אנחנו נמצאים במצב תחלואה קשה מאוד, מנהלי מחלקות הקורונה ברחבי הארץ, גם כמובן רובם מצטרפים לקריאתו ואומרים, אנחנו נמצאים כרגע, במצב תחלואה הקשה ביותר שהם נמצאים. אז אם כן, החל מהיום בחצות, מדינת ישראל תיכנס לפחות ב-14 הימים הקרובים לסגר, צמצום התקהלויות לעד 5 אנשים בשטח סגור ועד 10 בשטח פתוח, צמצום היתר לצאת לצורך טיסה מחוץ לישראל, רק מי שרכש כרטיס טיסה לפני כניסת התקנות יוכל לצאת, צמצום פעילויות ספורט כמובן, ביטול היתר ליציאה לצורך פעילות... כן, את כל ההגבלות והתקנות הללו אפשר לראות כאמור גם באתר ערוץ 20. עלי, אני רוצה להודות לך כי זמננו קצר ואנחנו צריכים לסיים. תודה רבה על הדברים ובוקר טוב, בעיקר בריא לכל עם ישראל. גדי נס, תודה רבה לך. תודה רבה לך בועז, שיהיה בוקר טוב. היה כיף כרגיל, תודה גם לכם הצופים היקרים שלנו. גדי, מוצא שאנחנו כאן באולפן בקריית אתא. לא מוותר. התוכנית שבוע טוב ישראל, התוכנית החדשה של ערוץ 20 מוצאי שבת 7:30, אנחנו נהיה כאן הערב, גם הסיפור המרכזי וכל התוכניות עוד לפני, ותמשיכו לצפות בערוץ 20. ביי ביי.